אז הגיע הזמן שנתחיל גיאומטריה אנליטית, גיאומטריה אנליטית. אני בעמוד 59 במאגר החדש, והשאלה הראשונה היא בעצם רשמו את משוואת הישר העובר דרך הנקודה 5.7 ומקביל לישר, נכתוב מקביל ל y שווה מינוס 2 x ועוד 3. וכל מה שאנחנו צריכים להבין זה בעצם שהמינוס 2 הזה זה השיפוע ו3 זה תמיד יהיה חיתוך עם ציר y. אפס פסיק שלוש. עכשיו אני, קודם כל אני כותב לבוחן בשאלה אחת, א', שאם הישרים מקבילים, אז יש להם אותו שיפוע. כלומר, m שווה למינוס 2. עכשיו יש בעצם נוסחה שהיא משוואת ישר בדף נוסחאות החדש, זה מופיע mx ועוד b, כי זה שילוב בעצם של מה שהיה פעם mx ועוד n, או שיש כאלה שלומדים ax ועוד b. אז רשמו לכם את זה ככה. זו משוואה אחת, והנוסחה שמופיעה בדף נוסחאות היא y פחות y1 שווה ל-m סוגריים x פחות x1, כשבעצם אנחנו מציבים פה. שמה שאני אוהב להשתמש בנוסחה הזו, לא בזו, אז מי שרוצה לעקוב אחריי, שישים לב. כמובן אפשר להציב כאן כל פעם, למצוא את ה-b ואז להציב מחדש. אז y פחות, הנקודה שלי הייתה 5.7. אז אני כותב 7, זה ה-y שלי, שווה לשיפוע שלי זה מינוס 2, x פחות ה-x שלי. אז y פחות 7 שווה למינוס 2x ועוד 10. ואז y שווה למינוס 2x ועוד 17, כי עברתי בעצם את השבע לצד הזה, אני אכתוב לכם פה שעשיתי ועוד 7. אז זו התשובה לאלף. בבית, אני אפילו לא אזוז כדי שיהיה לכם זמן להעתיק, בבית ביקשו סתם משהו פורמלי, רשמו שיעורי נקודה נוספת הנמצאת על הישר. אני, מה שאני אוהב לעשות זה פשוט להציב, נציב x שווה 0, כמובן שאתם יכולים להציב x שווה 1, x שווה 2, כל מה שאתם רוצים חוץ מ-5, כדי לא לקבל את אותה הנקודה. נציב x שווה 0 במשוואה הזו, ואני מקבל y שווה מינוס 2 כפול 0 ועוד 17, יוצא לי 17, קיבלתי נקודה 0.17, לא לשכוח גם את ה-x גם את ה-y, זו הנקודה. אם הייתי מציב x שווה 1, זה היה מינוס 2 כפול 1 ועוד 17 שווה 15, אבל זו הנקודה הכי קלה שיש, אותה אני אוהב ופה זה נגמר.